כמה חודשים שקבוצת רוכבות אופניים משכונת אם המושבות החדשה שבפתח תקווה נפגשות פעמיים בשבוע לרכיבה ארוכה משותפת, בכל זאת במטרה להפוך את התחביב ליוזמה נשית חדשה שתחצה את הארץ לאורך ולרוחב. אייל רבי ספן פגש אותנו. יאללה בנות! אם מישהו רוצה לראות בעיניים שלו העצמה נשית מהי, כדאי שיצפה בחבורת הרוכבות הזאת מפתח תקווה. יש פה המון כוח, זה נותן המון עוצמה. יש פה בנות שיכולות להעיד על זה שהן היו נכבאות והיום פורחות. הכל החל לפני כמה חודשים כש70 נשים שמעו שמתארגנת קבוצת רכיבה בשכונה. אני מאוד שמחה לראות כל כך הרבה נשים, זה הכי הרבה שהיו לנו אי פעם מרחיבן. הם לא היססו לקפוץ על האופניים גם כשהבינו שהרעיון הוא לקרוע את הישבן לקראת מרוץ סובב כנרת בנובמבר הקרוב. יש פה בנות שהם התחילו ממש מזגזגות על אופניים, כאלה שלא רוכבו איזה 20-30 שנה על אופניים. הכי חשוב בכלל עם האנשים בספורט, אבל במיוחד עם נשים אני חושבת שבאות לספורט אתגרי, זה העניין הפסיכולוגי. להאמין שאת יכולה, להתחיל לדמיין שאת עושה את זה. הכנרת אגב כבר קטנה על הבנות שחושבות הרבה יותר נכון. הכוונה היא לעשות את ים לים. נתחיל עם הקטן, עם ים תיכון לירושלים, ואחר כך מים תיכון לים המלח. זה נהפך בשכונה שלנו, כבר מדברים אופניים. כל יום יש אישור על אופניים. לאן רכבו, מה רכבו. היום המשותף לכולנו זה חוץ שזה רק שבת. אז זה רק בשבתות, אני מקווה שזה מסודר לכם עם המשפחה. אני לא נמצא בפורום שלהם, לא נותנות לי להיכנס, זה פורום רק של נשים. מובן שהשאלה המתבקשת היא מה ההבדל בין קבוצת רכיבה של נשים לזו של גברים. בסך הכל אין פה גברים, ואתה יכול, אתה יודע, לפתוח את כל הנושאים שאתה רוצה בעולם. וברוך השם זה נשים ומדברות. אם הייתי עושה את זה אצל גברים בצורה הזאת, זה תחרות תוך שנייה, מי רוכב יותר מהר, מי קנה יותר, מי לובש יותר. אצל הבנות זה בחברותה, זה בנעימות, זה רגוע. יש שם לאופניים שלהם, ואין לנו דברים כאלה, אני לא מכיר, זה אני לאופניים שלא קורא בשם. בהתחלה אמרו לנו שאנחנו מדברות ולא רוכבות, אבל לאט לאט אנחנו מתחילים להראות להם שאנחנו כן רוכבות ופחות מדברות. בפייסבוק שוב מספק לכולנו הוכחה שגם בעיר, על אחת כמה וכמה בשכונה גדולה עם אלפי משפחות צעירות, הביחד מנצח את הלבד. היו כמה כאלו היום זאת הייתה רכיבת שטח הראשונה שלהם. אז כל הכבוד. מי פה חושבת שלא תצליח להקיף את הכנרת? אין דבר כזה. אין. אנחנו נסחוב אחת את השנייה בחבל אם צריך. בקרוב, אצלכם בשכונה. לפני סיום